הצלחתי, אבל זה עכשיו נתקע לי, בגלל שהפעלתי את זה בטעות, דקה, אני רוצה לדעת, אני אראה לכם שצריך. הנה, הצלחתי עכשיו, בבקשה תעני לי, אוהבת אותך עכשיו, שמה הרשמה כמנוי, שמה לייק, ובוא נכתוב תגובה, אוקיי, תגובה, אוקיי. מה נכתוב לה? עשיתי שיתוף מסך, פליז, את יכולה אוקיי, ביוש, אוהבת אתכם. הנה, תנסי לכם שיתוף מסך, שתעקבו אחריי, פליז, ביוש.